אקולייף. אז ביום הראשון שאנחנו בשעה חדשה, איך לא נזמין את איתי מרקסון להתארח באולפן? מה העניינים איתי? אוי, איך נעשה לי חם עכשיו, תודה רבה. חם פה באולפן. כי לא הדלקתי מזגן, כי קר לי. דאגתי לזה, איך שנכנסתי, זה היה נורא. פשוט באמת אפשר היה לבשל ביצים באוויר. אין לי בעיה, אני אוהבת להתבשל. אז איתי, באת לפה כדי לעדכן אותנו באירועי הסופה החדשה, המקפיאה והלא קלה בכלל בארצות הברית. בהחלט, אנחנו מדברים פה על החום שלנו באולפן, ואפשר בהחלט להתנחם בו. שנייה וחצי אחרי שסיכמנו את שנת 2013, שננעלה עם שיא חדש של פליטות גזי חממה לאוויר, הנה אנחנו שוב מעדכנים על סופה חסרת תקדים ככל הנראה שמכה בימים האחרונים בצפון מזרח ובמרכז אמריקה, הצפונית כמובן. המדינות שמושפעות ועוד יושפעו משיא הסופה בארצות הברית, שצפוי היום, צפון ודרום דקוטה, שיקגו, ניו יורק, מינסוטה ועוד שורה ארוכה של מדינות. ראש עיריית ניו יורק, שנכנס לתפקיד אך ב-1 בינואר, נשא מסיבת עיתונאים לצד אנשי התחבורה של העיר שמטפלים בשלג, וביקש מהתושבים להישאר בבית. It's hard to drive out there. The wind, the ice, there's a lot of blowing snow still, so that's going to affect visibility. If you do not need to travel today, please stay home. I'm going to say it again. If you do not need to travel today, please stay home. יותר ברור מזה הוא לא יכול להיות. אם אתם לא צריכים לנסוע לאנשהו היום, פשוט תישארו בבית. ובצדק, מה זה קור אז? בואי נדבר קצת על קור אז. אחרי שעברנו את הסופה הנוראה שלנו באלפי מרכאות לפני כמה שבועות, בסוכנויות הידיעות מדווחים שהסופה הזו מביאה עם החזית ישירות מהאזור הארקטי, כבר בעיה, עם טמפרטורות קיצוניות שלא נראו באזור הזה מזה 2 עשורים, ואנחנו אומרים חסרת תקדים כי צופים שהטמפרטורות תרדנה לשיא של כל הזמנים. עוד יותר ממה שעכשיו. בדיוק. עכשיו, מה זה עכשיו? במרכז החיזוי בארצות הברית צופים באזור שיקגו טמפרטורות של כמינוס 30 מעלות מתחת לאפס. עם זאת, בתי הספר, שימי לב, בתי הספר בשיקגו צפויים להישאר פתוחים ביום שני. זה לא כמו אצלנו שברגע שיורדת טיפת גשם סוגרים את כל המדינה. את כל המדינה. הרמזורים מושבתים, בתי הספר מושבתים. לא, שם זה הכל פועל והתשתיות דווקא יחסית במצב לא רע. הם השאירו את השיקול להורים, כמו שאומרים, אמרו, תפעילו שיקול דעת אם לשלוח את הילדים, אבל בתי הספר בעיקרון צפויים להיות פתוחים. יכול להיות שזה ישתנה. שלהורים לא יהיה כוח לצאת מתחת לפוך בשביל לקחת את הילדים לבית הספר. מי מכין סנדוויץ' במינוס 30 מעלות מתחת לאפס? במרכז החיזוי בארצות הברית, כאמור, צופים במינוס 30 בשיקגו, עוד מינוס 20, מינוס 30, וזה עשוי להרגיש כמו מינוס 50 בגלל הרוח. החזאים אומרים שבתנאי מזג האוויר הקיצוני הזה, כוויות קור יכולות להופיע תוך כ5 דקות מרגע החשיפה לאוויר הקר. תחשבי, את יוצאת החוצה בלי כפפות, נגמר השיר. די נורא. גם קנדה, נספר שגם באזור הדרומית והדרום מזרחי שלה צפויה לסבול מהקור העז. בטלוויזיה הקנדית CTV מדווחים על 35 מעלות צלזיוס מתחת לאפס במחוז אונטריו, ובאזור טורונטו כרגע הטמפרטורות בסביבות האפס, אבל ביום שלישי צפוי להגיע לשם השיא עם מינוס כ-17 מעלות מתחת לאפס. בקיצור, קר, וההשפעות, האמת היא שצריך פליז, פוך ואולי קצת מעבר לזה, שקיות חימום מתחת לידיים. ההשפעות של הדבר הזה, רק נספר כי 16 בני אדם נהרגו עד כה לפי הדיווחים בסוכנויות הידיעות, אלפי טיסות בוטלו בגלל השלגים העזים, והנזק הכלכלי של הדבר הזה עוד מוקדם להעריך אותו, אבל אפשר להניח שמדובר במיליארדי דולרים, ושלא נדע מצרות, כמו שאומרים. אנחנו כמובן נעדכן. בוודאי, ביום שלישי פינה מלאה שלך עם עדכונים. בשמחה. איתי מרקסון, תודה רבה. תודה לך. יאללה ביי. ביי ביי.